כל הניידות שבאזור אבן גבירול, מתבצע שוד ברגע זה. יש זיהוי על סטטיק ועדן בן זקן. אני רוצה מעצר מהיר וסלפי לילדה. תרימו את הידיים, כי זה שוד. זוכר את התוכנית אבל תגידי לי בסוף. נדבר עם העיניים, לא לדאוג, אסור לכם לשבת, יאללה כולם לעמוד. נטפל במצלמות, מצלמות, בשומרים. אל תשאירי עקבות, עקבות, עקבים. כל הכסף ערמות, ערמות, בשקים. אם נפיל את האזעקות, אזעקות, אזיקים. יש לכם את הזכות לשמור על שתיקה, עד שאין את הקוד אני לא מפסיקה. פתחו את החדשות אני מסמיקה, שודדת העשור מביא המכה. איזה מלכה. אם לא ניתפס נהרוס את הבגדים ובבוקר נברח, שהשמש תשרח. יהיה לנו את הפשע המושלם אם תסמכי עליי. תסמוך עליי, תסמכי עליי, תסמוך עליי, תסמכי עליי, תסמוך עליי. יהיה לנו את הפשע המושלם. תרימו את הידיים.